שלום לכולם, היום אנחנו מדברים על תרבות מושגי יסוד, זה החלק הראשון בספר תרבות שאנחנו מדברים עליו, בעצם המפגש הראשון שלכם עם המונח תרבות ועם המונחים שנגזרים ממנו אחר כך. זה הספר הראשון שאנחנו פוגשים בתוך מה שנקרא סוציולוגיה במעגלי חברה, יש לנו ארבעה מעגלים, תרבות, קבוצה, משפחה וחברות, הם נלמדים בהכרח בסדר הזה, כי קודם כל אנחנו מסתכלים על על היחיד, על הפרט, ויוצאים ממנו החוצה אל תוך הקבוצה שהוא נמצא בה, יוצאים אל המשפחה ומתרחבים אל התרבות, אבל דווקא רוצים ללמוד הפוך מהתרבות פנימה אל החברות. אז בעצם אנחנו מסתכלים על איך החברה משפיעה מבחוץ, תנסו לדמיין את המעגלים האלה, על הפרט היחיד, עד שאנחנו מזקקים את תהליך החברות שלו. אז בספר תרבות אנחנו נפגוש בעצם בכל מיני מושגים שיעזרו לנו להסביר בכלל את העולם הזה שסביבנו. זה הספר הראשון שעוזר לנו לעשות את זה. אז שמי מור, אני אלווה אתכם בשני החלקים הקרובים. ואנחנו נדבר על מהי תרבות, מהי תרבות ומהי לא תרבות. תכף נבין גם את הצד השלילי של זה. מהי לא תרבות במובן החברתי. מהי לא תרבות, איך שאנשים אחרים תופסים אותה, איך שהחברה תופסת אותה. ומהי כן תרבות במונחים הסוציולוגיים שלה. נדבר על ההגדרה של שפירא ובן אליעזר יחד עם שפירא, נבין מהו הלם תרבות, מה זה המושג הזה בכלל, ונתרגל שאלה מתוך בגרות. אז בעצם מהי לא תרבות? אמנם כתוב כאן מהי תרבות, אבל בואו ננסה קצת לשחק עם המושג הזה ולערער עליו. אז חשוב להבדיל בין איך שתרבות נתפסת בחברה, אם תשימו לב התמונות משקפות, שירה, ריקוד, תיאטרון, אומנות, כל הדברים האלה שהם מסביבנו עוזרים לנו להבין דברים יצירתיים. אז אם אני אשאל אנשים מהי תרבות, הם ככל הנראה יענו לי, תרבות ישראלית היא למשל, אולי בואו נשמע בעצם את מה שיש לאנשים להגיד על זה, ואני אחסוך לכם את התשובות, ובואו נראה מה הם אומרים. שאני אענה לך על זה גם, כן? וואו, איזו שאלה מסובכת. נט. אני לא יודע מה להגיד לך. תרבות זה מילה... וואו. אתה יכול להגיד מאז תחילת הציונות, לפני 120-130 שנה, התחילה להיווצר תרבות ישראלית. השפענו הרבה מאוד דרך התנ"ך. יש תרבות יהודית ותרבות ישראלית, וקשה להפריד בין שניהם. תרבות ישראלית היא מישמע של תרבויות אחרות. עשייה בלי מגבלות. התרבות הישראלית היא בהתהוותה. בתי קפה זה תרבות ישראלית, הצ'יזבטרון זה תרבות ישראלית, התרנגולים זה תרבות ישראלית. אז... על הקדם, איפה הבאת לי עכשיו את זה? קודם כל, היא בעברית, למרות שגם תרבות שנוצרת פה בערבית, אני קורא לה בהחלט ישראלית. אופרה. זה יכול להיות מוזיקה ערבית, זה יכול להיות אהוב העוזרי. היא השילוב האולטימטיבי של מזרח ומערב. תרבות ישראלית זה לשמוע את רחל המשוררת שרה על גדת הכנרת. לעשות משהו ממש ממש טוב, אז נתחרבן אותו. גם טבע אדום זה תרבות ישראלית. בכל זאת, אנחנו פה, אנחנו אוהבים את זה. אז מהי בעצם לא תרבות ישראלית? זה כל מה שנאמר לנו כאן, כי למעשה אנחנו רואים הגדרות שונות של שחקנים, של אומנים, של אנשי במה, של אנשים שחיים בעיקר בתל אביב, מסתובבים סביב כיכר הבימה ושואלים אותם בעצם שאלות ממכללת ספיר, מהי ביניכם תרבות? אז אנחנו רואים שהם אומרים להקות שהם אוהבים, דברים שהם אוהבים לראות, לעשות, לשמוע, בעיקר בתחום היצירתי. מדברים גם על דברים אחרים חברתיים, למשל כמו צבע אדום,
או אירועים אחרים שמציינים. תרבות ערבית אמרו שם שגם היא חלק מהתרבות הישראלית. אפשר להתייחס לזה דווקא באמצעות מושגים שנקרא להם עוד מעט מרכיבי תרבות. למשל, התרבות הערבית הזאת שהזכירו היא למשל שפה, שהיא חלק ממרכיבי תרבות, שתכף נדבר עליהם בחלק השני, מה הם בכלל הדברים האלה. אז כל הדברים שהוזכרו כאן הם חלק רחב מהדבר הזה שנקרא תרבות, והם בהחלט חלק מזה, אבל הם לא הדבר או הגדרה לתרבות במונח הסוציולוגי. אם תשימו לב, אף אחד מהם לא אמר תרבות היא 1, 2, 3, 4. הם אמרו מהי החברה הישראלית בשבילם, אם קצת נדייק את השאלה הזו. אז נורא היה להם קשה לזקק מהי תרבות, כי שאלו אומנים על תרבות כמו שהם רואים אותה. הם רואים אותה מהעולם היצירתי שלהם. אם נשאל סוציולוגים מהי תרבות, שפירה ובן אליעזר עוזרים לנו לומר שמדובר במערכת ערכים, רעיונות, דפוסי התנהגות, המשותפים לכל בני חברה מסוימת ומועברים בדרך של למידה חברתית לדור הבא. יש כאן כמה דברים שאנחנו בעצם רוצים להבין. הרי דיברנו על מה זה לא תרבות, זה לא כל הריקודים, שירים, שמחה האלה, הם חלק מזה, אבל הם לא רק זה. איפה הם נכנסים כאן בתוך ההגדרה הגדולה הזאת? אולי ריקוד ודפוס התנהגות של שבט באפריקה הוא חלק מטקס שהוא מקיים? אז למשל, הדבר הזה יכול לבוא בתוך ההגדרה הגדולה והיפה שלנו לתרבות, ולהיות חלק ממנה. אבל הוא לא ההגדרה הזו. אז סוציולוגים קודם כל אומרים, רגע, אם ננסה לזקק את הדבר הזה, אנחנו צריכים קודם כל סט של ערכים, שחוזר ודומה כנראה בין קבוצה לקבוצה, משותף לאנשים שחולקים את אותם ערכים, איזה שהם רעיונות, שאני מניחה שאת המושג הזה אתם דווקא מבינים, ודפוסי התנהגות שעוברים מאחד לשני. מה זה דפוס? זה משהו שהוא חוזר על עצמו באופן קבוע בדרך כלל. אז נגיד הרגלים שאני נוהגת לעשות, תקסים, ריטואלים, הם דברים שחוזרים על עצמם. כל שנה יש לי יום הולדת, כל שנה אני חוגגת, זה דפוס קבוע. משותף לכל בני חברה מסוימת ומועבר בדרך של למידה חברתית, מושג שאין לי מושג מהו כרגע, כשאני קוראת הגדרה כזו, לדור הבא. לדור הבא אני יודעת שמעבירים משהו כנראה מאב לבנו, מאם לביתה, זה עובר מאחד לאחר. אבל מה זו למידה חברתית? מה הם ערכים? מה הם הדבר הזה שמשותף לכולם? יש בעיות בהגדרה, ואנחנו בעצם רוצים לנסות לפרק אותה לחלקים. אז את החלקים האלה עשיתי עבורכם, ובעצם סידרנו מה הידע שנדרש לנו להבין כשאנחנו באים ופוגשים הגדרה כזו. הרי איזשהו ידע קודם צריך להיות לי כדי להבין מהי תרבות, מהבחינה הסוציולוגית, החברתית. אז אני רוצה לדעת מהם ערכים, זה נפגוש בחלק הבא, תכף נדבר עליהם. נבחין בין חברות, נלמד שמפגש בין חברות עשוי להוביל לכל מיני תרחישים. נבין מהי למידה חברתית, זה תלמדו בנפרד בתהליך החברות, וגם מי שלומדים את זה בפסיכולוגיה, תלמדו איך אנחנו כחברה עוזרים לפרט להתמודד עם דברים, ללמוד זה אומר לדעת משהו חדש שלא ידעתי קודם, ומי עוזר לי להעביר הלאה את התרבות דרך תהליך החברות, שוב בספר חברות, הם סוכני החברות שעוזרים לי, כמו משפחה, חברים, הורים, כמובן המורים שלי וכל מיני אנשים שאני פוגשת בדרך, אפילו קופאית בסופר יכולה לגלות לי עולם ומלואו על משהו שלא ידעתי. אז אלה סוכני החברות שאני פוגשת לאורך החיים ועוזרים לי ללמוד דברים ולרכוש אותם כדי להסתדר בחברה. אבל מה קורה כשאני לא מסתדרת בחברה? יכול מאוד להיות שהגעתי לתרבות חדשה, כמו למשל תלמיד חדש שנכנס לכיתה ואין לו מושג מה קורה בכיתה הזו. נגיע פתאום לשיעור הראשון שלו, כולם מכירים את כולם והוא חדש. אז מה הוא יכול להרגיש בגוף פיזית? כשהוא מגיע למצב כזה. בואו נחשוב יחד. אני יכולה להיבהל, אני יכולה להרגיש איזשהו ריחוק, ואני ארצה קצת להימנע מזה, לא רוצה שידברו איתי עכשיו, למה המורה מציגה אותי ליד כולם, זה מביך אותי. אז התחושות האלה של מבוכה ושל רתיעה, הם בדיוק הדבר הזה שאנחנו תכף נגדיר אותו. אני מניחה שכשמסתכלים על התמונות שהעליתי עכשיו, יש איזה מין כזה, אפקט של כזה, בהלה קטנה. מה זה הדבר הזה שיש לבחורה בתוך הפה? מה זה השבט הזה שקיים כאן? מה זה הקרניים האלה שיש לבחור על הראש? אז אנחנו פוגשים כאן בעצם דוגמאות משבטים באפריקה. במקרה של שבט המוריסי, אני מניחה שאולי, מקווה שאני לא טועה בהנחה שלי, אבל שיש פה בעלה קצת יותר גדולה מקרני התאיש, כי יש לה בעצם צלחת חרס שנעוצה בתוך הפה שלה, זה חלק מההתנהלות של השבט, והדבר הזה יכול לייצר בקרבנו איזושהי תחושה נורא לא נעימה.
אנחנו עוד לא מגדירים את הדבר הזה, בואו ננסה לראות מה זה הדבר הזה שאנחנו מנסים להגדיר. מה קורה במפגש כשתי חברות לא מכירות אחת את השנייה ומנסות להתנהל בעולם. אז אנחנו רואים בעצם בקטע הזה, סרטון נפלא בעיניי, כדאי לכם לשים לב אליו, בעצם רואים מפגש בין האדם השחור לאדם הלבן. האדם הלבן מגיע לצלם ולחקור את האדם השחור באיזשהו שבט אפריקה, והאדם השחור קצת נרתע. אם תשימו לב, היה רגע, לא יודעת אם קלטתם את זה במצלמה, שיש מין רתיעה כשהוא בא לגעת ביד, מושטת יד מהצלם אל עבר הבחור שלא יודע מה איתו ויש לו... דברים שתקועים לו באף, נורא מעניין לדעת מה הם מבחינת אותה תרבות, והאם הם משרתים עבורו איזשהו משהו. אני כרגע תשימו לב, מנסה לא לשפוט ולהציג את הדברים בצורה אובייקטיבית, ולא נכנסת פנימה למה זה מבטא עבור אותה תרבות, דרך מונחים שלי, כי אני לא יודעת מה הם מבטאים עבורה. ויש קבוצה מאחורה של חברים שלו, או של משפחתו, או מכרים, שפוגשים אדם לבן אחר, שבא לפגוש אותם, ומנסים לתקשר. שולחים יד, כי האדם הלבן שולח יד לשלום, ולא כל כך מקבל את מה שהוא רוצה, מנסה להעביר אותם לחצות איזשהו נהר. ואנחנו רואים שבעצם לכל אחד מהם יש דרך אחרת להתנהלות במפגש ראשון. זאת הנקודה החשובה שאנחנו רוצים להגיע אליה. והרגע שבו ראינו את הרתיעה הזאת מהיד, זה בדיוק הרגע של מה שאנחנו רוצים להגדיר, שנקרא הלם תרבות. ברגע שאני פוגשת תרבות חדשה, שמעולם לא פגשתי קודם, זה יכול להיות גם כל יסוד תרבותי שלה, שתכף נבין מה זה, אז אני יכולה להרגיש בדרך כלל אחד משני דברים או על רצף. משהו בין השתוממות לסלידה. יש לי איזה פליאה, זאת ההשתוממות, וסלידה זאת הרתיעה, הרצון להתרחק אחורה. מה זה יסוד תרבותי בלתי מוכר? זה יכול להיות ערך. אני לא יודעת למה בתרבות מסוימת את האבל חוגגים בצורה שמחה, ואצלי חוגגים בצורה עצובה. למשל, אז הערך הזה של אבלות, או הערך הזה של כבוד למת, נתפס בעיניי שונה מאצל מישהו אחר. נורמה זה עצם נניח הטקס הזה שדיברנו עליו, או סליחה לא הטקס, אלא הפעולה שאנחנו עושים כדי לתרגם את הערך, אז אני לוקחת את פעולת השמחה, נניח רוקדים ביחד כדי לציין את כבוד המת, לי זה נראה מוזר הנורמה הזאת של הריקוד. ריקוד כזה יכול להיקרא גם טקס, כי אז... הוא משהו שמקובל בחברה, יש לו איזה שהם כללים, הוא נערך באופן פומבי וכולי. יכול להיות מנהג דתי שמוזר לי, ועוד ועוד מושגים שנפגוש כמרכיבי תרבות בחלק הבא, יכולים להפתיע אותי. איך אנחנו משיבים למושג הלם תרבות כשאנחנו פוגשים אותו בבחינת הבגרות? נפגוש כאן שאלה ישנה קצת, משנת 2012,
ששואלים בצורה מאוד פשוטה, נותנים לנו אפילו לא פתיח, כותרת, מפגש בין תרבויות, הסבר והדגם את המושג הלם תרבות ותאר כיצד הוא נוצר. הסעיף הזה שווה לנו 12 נקודות, קצת יותר מסעיף ב' אם תשימו לב, שדווקא דורש שימוש במאמר. יכול להיות שדווקא שווה לי לבחור בסעיף הזה או בשאלה הזו, כי שאלה די קלה, הלם תרבות זה מושג שבדרך כלל תלמידים מאוד אוהבים. וזה מתוך הפרק השני בבחינה, כלומר שאני יכולה לבחור שתי שאלות מתוך 4. אז אני קודם כל מסבירה מהו המושג הזה, מציגה אותו, יש לי כאן דרישות להתמודד איתו, להדגים אותו, לא ברור לי מאיפה ומה, ואני צריכה לתאר איך הוא נוצר. אבל תשימו לב, לא נותנים לי שום פתיח ושום רעיון איך לעשות את זה. ולכן בחרתי את השאלה הזו. אז איך אנחנו ניגשים לפתור שאלה כזו? קודם כל, שואלים את עצמנו מה הנושא, מה הכותרת. הכותרת היא, במקרה הזה לא היה פתיח, הכותרת היא מפגש בין תרבויות. כשיש לי את הכותרת הזו, אני שואלת את עצמי, מה זה אומר? לאן זה זורק אותי? זה זורק אותי כנראה לגישות לחקר תרבות, אתנוצנטריות, יחסיות תרבותית, המאמר של הול, שפה אילמת, לא אילמת, שפה מילולית ושפה אילמת, שפה דבורה, וזה זורק אותי גם למושג הלם תרבות. שלפעמים זה נורא מפתיע לפגוש אותו כמושג הראשון שבעצם מתמודדים איתו בספר, אבל יכול מאוד להיות שנפגוש אותו. אז אני צריכה לסמן לעצמי בשלב השני את מילות ההוראה, הדגם, הסבר, תאר, אלא מילות הוראה שהתבקשתי להשתמש בהן כאן. ואז, אחרי שסימנתי את ההסבר, הדגם ותאר הזה, אני שואלת את עצמי כמה דרישות יש לי. הדרישות במקרה הזה הן 3, אבל אין לי עוד דרישות נוספות. לא מבקשים כאן שני מושגים או משהו כזה. אז אין לי דרישות פנימיות בתוך המושג עצמו. דרישות השאלה כאן במקרה הזה הן כמות מול איכות. כלומר, כמה דרשו ממני? דרשו ממני מושג אחד. והאיכות, כלומר, לפרק אותו לחלקים במקרה הזה. דרשו ממני פה הרבה התייחסות למושג, ושימו לב שהמושג הוא הגדרה של שורה, שורה אחת בלבד. אז אני צריכה לחשוב איך אני מאבא את התשובה הזאת לתשובה רצינית במבחן בגרות. האם יש מקום להבאה אישית כן או לא? יש שאלות שיש בהן את האפשרות הזאת, ויש שאלות שלא. תשימו לב שבשאלה הזאת כן, ודאי שיש מקום להבאה אישית, כי אין לי כלום, אין לי פתיח. אז אני צריכה להוסיף איזושהי דוגמה, הלם תרבות יכול להתקיים כשאדם זר מגיע למקום חדש. למשל, תלמיד מגיע לכיתה חדשה שהוא לא מכיר בבית ספר חדש שאליו הוא עבר ברגע זה. הנה נתתי דוגמה. ואז אני מתארת איך הוא נוצר, יכול להיווצר כאשר אנשים פוגשים אנשים שהם לא הכירו קודם או יסוד תרבותי לא מוכר, שזה יכול להיות ערך, נורמה, טקס כמו שאמרנו קודם. כשאתם מתכוננים לבגרות חשוב לשים לב לקשרים, כלומר, עם איזה מושגים המושג הזה מתכתב, לא רק בשאלה הזאת בכלל. לתאם את הציפיות שלכם. איפה אני אוכל לפגוש את המושג הזה? האם אני אוכל לפגוש אותו בפרק א', בפרק ב', בעקבות טקסט? אולי סתם באיזשהו חלק אחר? תשאלו את עצמכם, זה חשוב הנקודה הזאת. פחות לפגוש אותו בחלק א', בדרך כלל בבגרויות החדשות. כלומר, אחרי 2016 פלוס מינוס זה כבר לא יהיה. הקשר רחב, זה כלומר לצאת החוץ הרגע מהמושג, ולשאול איך הגישות לניתוח ולחקר תרבות יכולות לעזור לי להסביר אותו, כלומר קונפליקט, פונקציונליזם ואינטראקציה. לסיכום, פגשנו במושג תרבות ובהגדרה הסוציולוגית המקובלת, הבנו שתרבויות שונות אחת מאחרת, שמפגש בין תרבויות יכול להוביל לכל מיני תוצאות, גם טובות גם פחות, בעקבות כך הלם תרבות, ותרגלנו שאלה קטנה מבגרות, ומה שנדרש מכם לעשות, זה בעצם להשיב לשאלה יותר ישנה, יותר מורכבת, במכוון, משנת 2007, כשהלם תרבות דווקא הופיע בפרק הראשון. אבל יש בו חלק משמעותי שכדאי לכם לשים אליו לב, וכדאי גם להיעזר ולענות דווקא על שתי השאלות ולא לבחור באחת מהן. אני ממליצה לבחור גם את הראשונה, כי ככה אנחנו רואים שהלם תרבות מתכתב עם גישה, עם גישת האינטראקציה הסימבולית במקרה הזה. נורא מעניין לשים לב ולפתור את השאלה הזו. אם תשימו לב, היא לא אומרת מה זה הלם תרבות, והיא דורשת מכם קצת יותר. ותשימו לב למרכיבי התרבות שנדבר עליהם בחלק הבא, יכולים לעזור לכם להשיב על שאלה מספר 2. אז בהצלחה רבה, נתראה בחלק השני.
שלום לכם. היום אנחנו נדבר על החלק השני של מצגת תרבות. אנחנו נדבר היום על דיברנו על מושגי יסוד, היום אנחנו נדבר על תרבות חומרית ולא חומרית, ערכים ונורמות, שהם חלק מתרבות לא חומרית, ותכף נפריד את הדבר הזה לחלקים. אז שמי מור, ואנחנו נעבוד ביחד על המושגים האלו. אז מה אנחנו נלמד בשיעור הזה? למעשה, נבחין בין תרבות חומרית ללא חומרית. יש פה הבחנה שהיא די ברורה. תרבות חומרית אין לה מושגים פנימיים, לתרבות לא חומרית יש תתי מושגים שצריך להכיר. נלמד על תרבות לא חומרית, ערכים ונורמות בתוכו, ותתעלמו מהנקודה השנייה, ונסיים עם משימה לתרגול. אז מהי תרבות חומרית למעשה? תרבות חומרית היא עצמים שבני אדם יוצרים, רוכשים ומשתמשים בהם. חשוב להגיד את כולם כשאתם מגדירים בשאלת בגרות בדרך כלל, כי אנחנו לא רק מייצרים, אלא גם עושים עם זה איזשהו שימוש, זה מעבר רק לייצור עצמו. כמו בתים, מכוניות, עטים וספרים. נקודה שהרבה פעמים תלמידים שוכחים להתייחס אליה בבגרות היא הטכנולוגיה. בעצם תרבות שיש לה את הטכנולוגיה הנדרשת עבור ייצור של מוצר, יכולה להשתמש בו יותר מתרבות שחסרה את הטכנולוגיה הזו. אז התרבות מלמדת גם על המשאבים שעומדים לרשות תרבות מסוימת או חברה מסוימת, על רמת הטכנולוגיה שלה וגם על הצרכים של אנשים שחיים בה. אם אני זקוקה למחרשה, אני אייצר לעצמי אחת כדי להצליח לחרוש את השדה שלי. מה שאנחנו רואים הולך ומתפתח, כמו שתדברו או דיברתם בשיעורים עם המורים שלכם, על לנסקי ולנסקי, על חברה וטכנולוגיה. כשהם סורקים בעצם את כל החברות מראשית התפתחותן, בעצם מהרגע שבו היינו ציידים ולקטים, ועד הרגע שבו החברה הופכת לפוסט מודרנית. שם זה נורא עוזר להרחיב בנושא הזה של הטכנולוגיה. טכנולוגיה היא כשלעצמה מרכיב תרבות, ואנחנו עוד נגיע לזה בהמשך. מה שאנחנו רואים כאן בתמונה לדוגמה, זה אמפורת, בעצם זה קד מאותר בתרבות היוונית, שבעצם נשרף בתנור כדי שהציורים יישמרו. אז זו דוגמה מסוימת לטכנולוגיה ששימשה תרבות בשלב מסוים בהתפתחות שלה. קדים אחרים עם הזמן היו אחרים, או קדים לפני כן נראו אחרת. חברה מודרנית שיש לה כבר טכנולוגיה מתקדמת, משתמשת במשאבים ומקורות אנרגיה שעוזרים לה תוך כדי ההתפתחות שלה גם לייצר טכנולוגיה מתקדמת. ולכן היא מסוגלת לפתח איזושהי תקשורת בין החברות, בין אנשים ממרחקים שונים. אני יכולה לדבר היום ברשתות החברתיות עם חברים, אני יכולה בכל העולם לייצר קשרים גלובליים כאלה ואחרים. במקרה של ההקלטות שלנו גם להעביר קורונה אני יכולה להעביר באופן גלובלי. לצערנו, בעקבות המעברים האלה, וכלי רכב מפותחים יותר, נוצרים מכשירים שעוזרים לי לנהל את הדבר הזה, אני יכולה לטוס ממקום למקום. במקרה של התמונות שאנחנו רואים, אנחנו רואים התפתחות על ציר זמן של טלפון. והמכשיר הזה נותן לנו בעצם הסתכלות. יש עוד המון תמונות שאפשר לקחת עוד לפני הטלפון חוגה הזה שאנחנו רואים פה, שגם הוא יחסית יותר שונה ממה שהיה בבתים של אנשים פרקים. הטלפון הלבן או השחור או שעגול עם חוגה יותר עגולה מזו, זה קצת יותר מפונפן. ויש לנו כאן את הטלפון הציבורי שאנשים משתמשים בו, היו מכניסים הסימונים או טלקרדים בשביל להתקשר, ועד שהגענו לעידן הסמארטפון שבו כולנו היום משתמשים בו כדי לתקשר עם אנשים מסביב לעולם. אז ההתפתחות הזאת פתאום אנחנו רואים אותה על ציר זמן. חברה שיש לה משהו אחד מפתחת לאט לאט באמצעות הטכנולוגיה משהו אחר. חברה שהיא דלת משאבים וטכנולוגיה, והיא לא יכולה לייצר את הטלפון היפה הזה שראינו, יש לה כנראה צורכי חברה שהם מעטים יותר. היא לא צריכה טלפון. טוב לה ככה עם המחרשות והסוסים והחקלאות שלה, למשל לצורך העניין. אז לכן התרבות החומרית שלה פחות מפותחת, כי היא לא צריכה את זה. אז היא כוללת, למשל, כדוגמה, הובלת סחורות ממקום למקום באמצעות בעלי חיים. אז אנחנו יכולים לראות כאן כרכרות, אמנם אפילו חלקן בלונדון בתקופה ישנה, אבל גם בסין אנחנו רואים את זה, בכפרים, עד היום משתמשים גם בדברים הללו, ולא רק לטייל באירופה עם סוסים. ומה היא בעצם תרבות לא חומרית? כי אם כל מה שאמרנו עד עכשיו זה תרבות חומרית, אז מה זה לא? שימו לב, תרבות לא חומרית היא מושג הרבה יותר רחב, יש בתוכה התפצלויות,
אז תרבות חומרית נסגרת פה, הנקודה הזו. כמובן שקיים ביניהן קשר, קיים ביניהן קשר בין שני המושגים האלה, יכולים גם לשאול אתכם על הקשר הזה בבחינה. מרכיבי תרבות שהם לא מוחשיים, שאני לא יכולה להחזיק אותם, ליצור אותם או להשתמש בהם, הם מופשטים יותר, הם בעצם הערכים, הנורמות, השקפות העולם, התקסים, המנהגים, הסמלים, השפה, שחברה מייצרת במרכאות, אבל היא מייצרת אותם באיזשהו אופן. חברה הישראלית יצרה תוך גלגולים ביהדות את השפה העברית. היא נגזרה מארמית, מכל מיני שפות קודש, משפת הקודש, מכל מיני כיוונים אחרים, ונוצרה לה איזושהי שפה שלך והתגבשה, ולאט לאט אנחנו רואים היווצרות שלה. אז הנה דבר שאנחנו יכולים להגדיר אותו כמרכיב תרבות. ערך שיכול לבטא דבר כזה, כבוד, איך אני סופרת כבוד, איך אני מחזיקה כבוד, איך אני יוצרת כבוד, מוזר, נכון? אנחנו תמיד אומרים צריך לכבד אנשים, אם אתה רוצה שיכבד תכבדו, אתה רוצה שיכבדו אותך תכבד אחרים, איך אני עושה את זה בפועל? זה משהו שאני לא יכולה להחזיק בו. תמיד תזכרו שהדבר המופשט הזה זה אי אפשר לתפוס אותו באמצעות החושים. תפיסה, הכוונה מבחינה קוגניטיבית. אז לכן תרבות חומרית יותר קשה כביכול להגדיר אותה, כי אני לא יכולה לתפוס אותה באמצעות החושים. אבל מה כן חשוב? הקשר בינה לבין התרבות החומרית, הוא זה שהיא משקפת את הצרכים של האנשים, זאת התרבות החומרית פה, תשימו לב, היא משקפת את הצרכים של האנשים, אך גם את הערכים שלהם. ולכן השורה הזאת המודגשת היא הקשר בין מהי תרבות חומרית, ולתרבות לא חומרית. איך התרבות החומרית מתרגמת לתרבות לא חומרית. אז שוב, השורה הזאת היא כאילו מתייחסת לתרבות חומרית, אבל היא מופיעה כאן כי היא כוללת בתוכה גם את התרבות הלא חומרית. אז כדי שהיא תהיה לי מחרשה, נכון? אני רוצה לייצר מחרשה, זה משקף צורך חברתי, אז אני שואלת את עצמי מה היא יכולה לשמש. אבל מאחורי זה, מאחורי הפן הטכנולוגי הזה, יש גם את הנגזרת של הערך. אולי סביב המחרשה אנשים עושים טקס ריקוד ומתפללים למחרשה. יכול להיות. ואז המחרשה מקבלת איזשהו ביטוי אחר מבחינת אותה תרבות. מרכיבי התרבות לא חומרית, שאנחנו נכנסים בעצם פנימה ורוצים לפגוש אותם, נמצאים ונחלקים בטבלה לשני חלקים. מה שנכנס לכם בחומר החובה לבגרות כרגע, ומה שנכנס בחומר הרשות שאתם פוגשים אותו אולי אחר כך בערכות החלופיות. אז בתוך חומר החובה נכנסים לנו ערכים, נורמות על סוגיהן, שאנחנו נבדוק אותן, סנקציות על סוגיהן, סמלים, סימנים ושפה, ידע ואמונה וטכנולוגיה. בחומר הרשות אנחנו פוגשים דת, מוסד ומיסוד, שמי שעובדים איתם יפגשו אותם בנפרד. אבל אלה המושגים שאתם צריכים לדעת לבגרות באופן מלא ומעמיק. אז מהו ערך למעשה? איך אנחנו מגדירים את הדבר הזה? דיברנו על זה גם בחלק הקודם, שאנחנו לא כל כך יודעים מה זאת ההגדרה של שפירה, של תרבות, שזה סט ערכים כזה, שלכל, משותף לכל מיני אנשים בחברה. אז זה משהו שאנחנו שואפים להגיע אליו, איזשהו אידיאל, אמת מידה. אם אני רוצה להבין מה זו אמת מידה, תנסו לדמיין את היכולת למדוד, כמו בתנ"ך, כתבו לנו אמות כדי לבנות את תיבת נוח, אז אמה היא יחידת מידה, שקובעת מה מוסרי, מה לא מוסרי, מה נכון או לא נכון בכל חברה. אז אמת המידה הזו היא כמו סרגל. תאמינו סרגל שעליו אני בודקת מי פועל לפי אלו ערכים והאם הוא פעל נכון. הערכים האלה מנחים את ההתנהגות שלנו בכל חברה. יכול מאוד להיות שזה ישתנה מחברה לחברה. ואני אפרש את הערך באופן שונה. למשל, כשאני טיילתי בצפון איטליה, אז כשהגעתי לאיזושהי מסעדה, אמר לנו המדריך, אם תרימו יד למלצר, יכול מאוד להיות שלא יהיה לכם נעים. אצלם בתרבות האיטלקית, אתה מחכה למלצר, הוא מגיע, זאת העבודה שלו. זה מה שהוא עושה כל חייו. אז תימנעו מי להרים את היד. אם הייתי עושה את זה וחוטפת אולי צעקה, או תגובה לא נעימה, כי לא מכירים את הישראלים מאותו מקום, יכול מאוד להיות שהייתי נפגעת מזה. אם אנחנו נעזרים באיזשהו פורמט למפת ערכים, אנחנו יכולים לפגוש בכל מיני סוגי ערכים. סתם מפה שיצרתי באופן שרירותי, אבל כמובן שאפשר לשים שם כל מיני ערכים נוספים. יש פה עזרה לזולת, אלטרואיזם, פטריוטיות, כבוד, שוויון, מימוש עצמי, סובלנות, ערכים שאתם פוגשים גם בפסיכולוגיה וגם בסוציולוגיה, וגם בשאלות העומר. אז תשימו לב שזה נושא מאוד מאוד חשוב לבחינה, כי הוא חוזר הרבה.
אפשר לסדר את אותם ערכים, אם תשימו לב, לפי איזשהו סולם. אני יכולה לדרג אותם ולהחליט מה יותר חשוב לי ממה. מה זאת אומרת? במקרה של הסידור השרירותי שאני יצרתי, הגשמה עצמית קיבלה גודל עצום על המסך ביחס למשל יושר, או ביחס לאמונה. הגשמה עצמית התקבעה לה באמצע. יכול מאוד להיות שיבוא אדם מתרבות אחרת ויגיד, רגע, רגע, יותר חשוב לי שוויון. כי א', ב', ג', ההסברים שלו. יבוא אדם אחר ויגיד, מה זאת אומרת? קדושת החיים. קודם כל, אז איך אנחנו יודעים מה יותר חשוב ממה? הדבר הזה הוא סולם ערכים. אנחנו בעצם מדרגים את הערכים בחברה על פי איזשהו קו או סולם. סולמות במקרה הזה, שמתי לכם יותר מאחד, כדי שתזכרו שסולמות הם משתנים מחברה לחברה בתמונה. אז את הערכים אנחנו מדרגים. ערכים עליונים תמיד יהיו בראש הסולם שלי. עבור ערך כזה אני מוכנה לעשות כמעט הכל. אתם תפגשו את זה הרבה בשאלות העומר. דוגמה, דני מתגייס לצבא, ובקרב הוא לחם והקריב את חייו למען חברו שעליו הוא הגן. אז אם אני אשאל אתכם על פי איזה ערכים פעל דני, או ציינו שני ערכים ועל פי איזה ערך אתם הייתם פועלים, שזה ניסוח אחר של השאלה, יכול מאוד להיות שהרבה היו אומרים פה אחריות, הקרבה, קדושת החיים, כל מיני ערכים כאלה שהם אצלו מדורגים בראש סולם הערכים. אנשים אחרים יכלו לומר ערכים אחרים שלדעתם הם היו בראש הסולם שלו. אבל אם הייתי שואלת אתכם על פי איזה ערך אתם הייתם פועלים, יכול מאוד להיות שהייתם פועלים בכלל על פי ערך אחר. הייתם אומרים, למה קדושת החיים? אני בחיים לא הייתי נופל על קדושה בשביל מישהו אחר, כי אני בן אדם פחדן, למשל. יכול מאוד להיות, בסדר? אז סולם ערכים שמנחה אדם אחד או חברה, לא בהכרח ינחה אדם או חברה אחרים. בדרך כלל, אנחנו מדברים על עקרונות יסוד כאלה שמנחים את כל החברה, ועליה אנחנו גם מסכימים. אם תשימו לב, ערכי צהל למשל, זה מסמך שמאגד את הערכים שעל פיו צהל פועל. נראה שם למשל תרומה, חתירה לניצחון, אהבת המדינה וכו' וכו'. אנחנו נפגש שם כל מיני ערכים שעל פיהם חיילים צריכים ונדרשים לפעול. אם ניקח את המדינה, נפגוש במגילת העצמאות, את המדינה מוכנה להתחייב לפעול על פי ערכים מסוימים. תפתחו, תסתכלו גם בשיעורי אזרחות, אתם לומדים על זה, שערכים האלה מנחים את המדינה. היא תאפשר לכל דת, למשל, להקים את המוסדות שלה, בהתאם לערכי הדת. מערכת הערכים, תשימו לב, כמו שאמרנו, משתנה מחברה לחברה, אבל גם מתקופה לתקופה. יכול מאוד להיות שמה שיתאים לחברה היום, לא יתאים לחברה בעוד שנה. למשל, אם יתאים בתקופה מסוימת בהיסטוריה, שנשים לא יצאו לשוק העבודה, מפאת הערך הזה שהן צריכות לשמור על המשפחתיות ולהיות בבית, ערך המשפחתיות, נגיד, עם השנים אנחנו רואים שדווקא נשים יוצאות לשוק העבודה. אבל מה יכול לייצר בעיות בתוך ההגדרה הזאת של ערכים? כאשר אני נדרשת לבחור בין שתי פעולות שמבוססות על שני ערכים שנמצאים בראש הסולם שלי. זו הגדרה שמתבססת על ההגדרה הקודמת. קונפליקט ערכים שאתם מגדירים בבחינה, תמיד להתייחס אליו ביחס לסולם. אי אפשר להגדיר את זה לפני. כלומר נפרד. אני חייבת להגדיר את הקונפליקט ביחד עם הסולם. סולם אני יכולה להגדיר לבד, בלי קונפליקט בפני. אבל כששני הערכים שלי מתנגשים בראש הסולם שלי, אני נכנסת לאיזושהי דילמה מוסרית ואני אומרת, רגע, על פי מה אני צריכה לפעול? נחזור לאותו דני שהיה צריך לבחור האם להקריב את חייו או לא. זה רגע של דילמה מוסרית. יכול מאוד להיות שהוא מאבד את חייו, וברגע אחר הוא מציל חיים של מישהו אחר. הוא צריך לקבל החלטה. וזה רגע קצר מאוד שהוא בו צריך לקבל את ההחלטה הזו. יכול להיות גם רגעים אחרים בחיים שהדילמה קצת יותר מרווחת לנו, יש לנו יותר זמן להחליט. לא תמיד זה חייב להיות נורא קריטי, אבל עדיין יכול מאוד להיות שידובר פה בדילמה מוסרית. אז אני צריכה לוותר על אחד משני הערכים. שימו לב שהילדים פה מושכים בחבל, תדמיינו את הילדים שמושכים בחבל בצד השני, כל צד מושך אותי כמו שטן ומלאך שיושבים לי על הכתפיים, וכל אחד רוצה שאני אבחר בערך הנכון מבחינתו. במצב הזה בדרך כלל אנחנו נכנסים לאיזה קיפאון, מחליטים אולי לא לפעול לרגע, מתלבטים, אולי מתייעצים עם מישהו כדי לקבל את ההחלטה. בדרך כלל נבחר את הרע במיעוטו, את הדבר שייצר הכי פחות נזק מבחינתנו ומבחינת הסביבה. מהי נורמה למעשה?
אז סגרנו את כל הערכים ואת המושגים הנגזרים מהם, ואנחנו מנסים עכשיו להבין איך אנחנו מתרגמים את הערכים האלה להלכה למעשה בפועל. התרגום הזה הוא נורמה. בעצם איך לבצע בפרקטיקה בפועל את הערכים. אם תשימו לב לתמונה, אנחנו רואים פה נורמה שמופרת, כי אולי בחברה שלנו הולכים עם שתי נעליים בצבעים זהים, אבל כאן אנחנו רואים צבעים מנוגדים. למה הבן אדם הזה הולך, או הבת אדם כנכון הנראה, הולכים עם נעל אחת צהובה ונעל אחת אדומה? מה זה משרת באותה תרבות שהאדם הזה מגיע ממנה? יכול מאוד להיות ששם זאת הנורמה, או שאם זה היה בחברה שלי ובן אדם היה הולך ככה, זה היה נחשב כסטייה. אז תשימו לב שבכל חברה הנורמה הזאת יכולה להתאפס באופן אחר. הנורמות מנחות אותנו מה לעשות ומה לא לעשות כדי ליישם את הערכים. כלומר, בתרבות שלנו, מה פתאום ללכת בשתי נעליים זהות? אין דבר כזה. למה לא? אם אני הולכת בתל אביב, יכול מאוד להיות שכן יקבלו את זה. אם אני אלך אולי בירושלים, סתם כדוגמה, במאה שערים, יכול להיות שלא יקבלו את זה. ואז המצב מחייב אותי, החברה מחייבת אותי, לאיזושהי התנהגות שמותאמת למה שמצופה ממני. הדבר הזה בעצם מוביל לתגובה של החברה. כי אם הלכתי ככה בתל אביב, יכול להיות שאני אקבל סנקציה חיובית. מה זה סנקציה חיובית? תגובה חיובית של החברה על מילוי נורמה כמו שרצו ממני ומצופה ממני. התגובה הזו במקרה הזה תהיה לא פורמלית, אנחנו לא מדברים פה על סנקציות, אז אני מדברת על זה בעל פה, אבל מה זה לא פורמלית וחיובית? יחמיאו לי, יגידו לי איזה יופי, יטפחו לי על השכם, אבל הנורמה הזאת לא כתובה בשום חוק. ולכן, כמו שכתוב כאן, שהנורמות כתובות הן חוקים, אז במקרה הזה, אם הפרתי כביכול את הנורמה של ללכת עם שתי נעליים לא זהות, לא קרה כלום, לא מת העולם. זה משהו שהוא בין אדם לחברו. אבל אם הייתי הולכת, נניח ברמזור אדום, חוצה אותו ומקבלת כנס משוטר, אז הפרתי משהו שהוא כתוב בחוק. ואז מצופה ממני לקבל איזושהי סנקציה שלילית פורמלית במקרה הזה, רשמית, כי היא מעוגנת בחוק. אז תהיה תגובה של החברה, תגובה שלילית, על אי מילוי הנורמה, כי לא מילאתי את מה שמצופה ממני באותה חברה. לקראת הסוף אנחנו בעצם מנסים לחלק את סוגי הנורמות לשני חלקים כדי להבין איך להתמודד איתן. אז יש לנו שני סוגים, הם תמיד מסודרים על רצף, אף פעם זה לא מוחלט. תדמיינו את זה כקו מאוד מאוד ארוך, שכל אחד נופל עליו במקום אחר. נורמות נחלקות לנורמת מורס, ציווי יסוד בחברה, זה הנורמות החוקיות האלה שדיברנו עליהן, בסיסיות, שאם אני לא אציית להן, גם נפגע המוסר החברתי, וגם אני אפגע באמצעות סנקציות שליליות חמורות. ברגע שאני ממלא או לא ממלא נורמת מסוג אורחות עם, נורמת פולקווייז, אז הנורמה הזאת, אם לא צייתתי לה, תגרור בעצם סנקציות שליליות חמורות פחות. כלומר, כמו שאמרתי קודם, המחמאה הזאת הופכת נניח לכעס או לצעקה. למשל, אם לא קמתי בפני סקנה באוטובוס, יכול מאוד להיות. לקום בפני סקנה זה ערך כבוד, נגזר מזה הנורמה של לקום בפני בן אדם מבוגר. אז יכול מאוד להיות שהכעס הזה יתבטא באופן לא פורמלי. לא תעניש אותי על זה, אבל היא תכעס עליי. אז אם אני אסדר את זה על רצף, ברור לכולנו שעבירות חמורות מסוג רצח, לא עלינו, אונס או דברים כאלה, ימוקמו בקצה העליון של נורמה ציווי יסוד. ואילו דברים אחרים, ככל שאנחנו מתרחקים מהדברים החמורים בחברה, ונלך ונרד אחורה, נגיע לנורמת אורחות העם. כמו שאמרנו קודם, נניח לחצות רמזור באור אדום, אמנם היא נורמה ציווי יסוד, אבל היא הרבה פחות חמורה, והעונש החברתי עליה חמור פחות מנורמה ציווי יסוד אחרת, כמו רצח. ולכן, אם אני הולכת לנורמת אורחותם אחת מול השנייה, למשל לקום בפני אדם זקן, אז ברור שזה לא כל כך נורא. אין מה לעשות, זה עדיין לא נורא כמו נורמות הציווי יסוד הקיצוניות יותר. אבל תזכרו שגם הנורמות האלה מסודרות אחת לעומת השנייה, וזה לא בהכרח מוחלט. לא בהכרח הכל בקצוות. יש באמצע ויש הרבה שחור או לבן. אז לסיכום, הבחנו בין תרבות חומרית ללא חומרית, הכרנו את מרכיבי התרבות הלא חומרית, אבל התמקדנו בשניים מהם, את האחרים תפגשו במצגות הבאות. דיברנו על ערך ונורמה, על הנגזרות שלהם, כמו סולם ערכים, קונפליקט ערכים, נורמות ציווי יסוד ונורמות אורחות עם.
הבנו שהפרשנות לערכים ולנורמות משתנה בין תרבויות, וכל אחד יכול לפרש אותן אחרת. תזכרו שהנזקים שבעקבותיהן, אם פירשתי לא נכון משהו, יכול להוביל להרבה מפגשים לא נעימים בין תרבויות, ועל זה תדברו במפגשים הבאים. אני אבקש מכם לסיכום להאזין לשיר המקסים של דודי בר דוד, עוד לא למדנו כלום. תפתחו אותו עם המילים ותחלצו ממנו שני ערכים ושתי נורמות המופיעות בו. אפשר לגזור מאותם שני ערכים שתי נורמות ממש שנגזרות מהם, ואפשר גם להחליט שלא, ששני ערכים שונים ושתי נורמות אחרות. קיוו באיזה סוג נורמה מדובר, האם מדובר בנורמת פולקוויז או בנורמת מורס, כלומר אורחות עם או ציווי יסוד, ומדוע בחרתם בכל אחד מהסיווגים האלה. הדגימו את הערכים והנורמות מהשיר, ושתהיה לכם הרבה הצלחה במשימה. תודה רבה.